דליפת שתן היא תופעה נפוצה מאוד בקרב נשים ונחלקת לשני סוגים עיקריים, דליפת שתן במאמץ ושלפוחית שתן רגיזה. מדובר בתופעה בעלת השפעה רבה על איכות חייהן ותפקודן של נשים בתחומים רבים. על הגורמים לדליפת שתן בלתי רצונית ודרכי הטיפול בסרטון הבא. דליפת שתן נחלקת לשני סוגים עיקריים, דליפת שתן במאמץ ושלפוחית שתן רגיזה. דליפת שתן במאמץ הוא מצב בו יש דליפת שתן בזמן עלייה בלחץ התוך בטני, כגון בזמן שיעול, איתוש, צחוק או ביצוע של תרגילי ספורט. שלפוחית שתן רגיזה נובעת מהתכווצויות בלתי רצוניות של שלפוחית השתן ומתבטאת בתכיפות ודחיפות בהטלת שתן, הטלת שתן לילית וגם דליפת שתן בדרך לשירותים כאשר יש תחושה של דחיפות. שני המצבים האלה הם מצבים שכיחים מאוד בנשים, הם קורים בלמעלה משליש מאנשים מעל גיל 40 והם כרוכים, כפי שאמרתי, בירידה ניכרת באיכות החיים של אנשים. מדובר על פגיעה באיכות חייהן, פגיעה בדימוי העצמי של אנשים ואף בדיכאון. יש גם פגיעה בתפקודים השונים של אנשים, מדובר בירידה בתפקוד החברתי, בתפקוד המקצועי ואפילו בתפקוד המיני. מבחינת גורמים, שלפוחית שתן רגיזה נובעת בעיקר ממצבים, קודם כל מהתקדמות הגיל, אבל גם ממצבים בריאותיים שונים, למשל סוכרת כרוכה בסיכון יתר לפתח שלפוחית שתן רגיזה, גם מצבים רפואיים אחרים כמו הפרעות נוירולוגיות, למשל אירוע מוחי, מחלת פרקינסון או טרשת נפוצה. דליפת שתן במאמץ כרוכה יותר בתהליך הלידה, כאשר לידה ידועה כתהליך שפוגע מה שנקרא קרקעית האגן או ברצפת האגן. כתוצאה מכך לאורך השנים מתפתחת פגיעה בשסתום שלפוחית השתן וכתוצאה מכך בריחת שתן במאמץ. בהיבט הטיפולי, גם דליפת שתן במאמץ וגם שלפוחית שתן רגיזה ניתנות היום לטיפול שמרני או לטיפול ניתוחי. על פי רוב מעדיפים את הטיפול השמרני, שהוא כולל טיפול תרופתי. יש שם תרופות מתקדמות ביותר שניתנות לטיפול פעם עד פעמיים ביום בלבד. ויש לנו גם היום טיפול התנהגותי שכולל פיזיותרפיה לשיקום רצפת האגן, תרגילים שונים שניתן לבצע, גירוי חשמלי או גירוי אלקטרומגנטי או ביופידבק. כל הדברים האלה בהחלט יכולים לעזור לאיכות חייה של האישה. בנוסף על כך יש היום טיפולים ניתוחיים שאפשר לסייע על ידי ניתוחים שנקראים ניתוחי מתלה זעיר פולשני. מדובר בסרט סינתטי שמוחדר מתחת לצינורית השתן ובהחלט יכול למנוע בריחת שתן בזמן שיעול או איתוש. הניתוח הזה נעשה במסגרת בית חולים יום, אשפוז יום, הולכים בדרך כלל באותו יום הביתה, אחוזי החלמה הם טובים מאוד והחזרה לשגרה היא מהירה. בנוסף על כך, יש גם אפשרות לעשות מה שנקרא קוצב סוגרים, השתלה של אלקטרודה בעמוד השדרה התחתון. האלקטרודה הזאת בהחלט יכולה לעזור במצבים של שלפוחית שתן רגיזה. אז אם נסכם, שלפוחית שתן רגיזה ודליפת שתן הם שני סוגים של דליפת שתן שהם שכיחים מאוד בנשים. מדובר בבעיה שהיא מאוד שכיחה בנשים, הרבה יותר מאשר בגברים. היא פוגעת קשות באיכות החיים של אנשים, אבל אנחנו יכולים היום לעזור בהחלט גם בהיבט של הטיפול השמרני, תרופתי, פיזיותרפי, וגם בהיבט של הטיפול הניתוחי. כל אלה בהחלט יכולים לעזור לאיכות חייה של האישה, לשפר אותה באופן משמעותי מאוד. תודה רבה.